60 קילוגרם של אהבה טהורה, בנויה לתפארת שבנתה את עצמה, בלי תוכניות אדריכל, בלי ראשית, בלי תכלית, אשת נטו סוערת של גנטיקה טהורה עצמית, תא אהבה מוליד תא אהבה. מה עושה לך הסביבה? מה עושים לך שינויים? הם מייפים אותך מבחוץ כמו שקיעת שמש ומדגדגים אותך בפנים. את צוחקת, אני אוהב אותך.